לבד, לבד, לבד בחדר. חשבתי אולי תחזור מחר והכל יהיה בסדר, כי איתי אתה מרגיש כמו מלך, כמו יונה של בר שהלכה לה לאיבוד. ואיתי אתה מרגיש קצת אמבר, כמו יונה מכפר שלא יודעת כלום. אולי בכלל הוא לא היה בשבילי, מה בסך הכל רציתי? רציתי מישהו כזה שיעשה לי את זה קצת מיסטי, כי איתי אתה מרגיש כמו מלך, כמו יונה של בר שהלכה לה לאיבוד. ואיתי אתה מרגיש קצת טמבל, כמו יונה מכפר שלא יודעת. Oh, man.